דני, מה אנחנו הולכים לעשות היום? היום אנחנו עושים את שביל יונתן, שביל נחמד מאוד, שאורכו כשני קילומטר. במהלך הסיור אנחנו נראה מספר אתרים, בעצם כל מיני מבנים שיש להם משמעויות שונות, שאני אסביר עליהם. נראה אתרי טבע, נלך לאורכו של הירקון, ייתכן שנתקל גם כן בעופות מים, אני מאוד מקווה, ונסיים בשבע תחנות. זה אתר יפה מאוד לצילום, לצפייה, ואני בטוח שכולם ייהנו.